אז שלום לכולם, ברוכים הבאים לעוד פרק של מתן טבעי, והיום אני רוצה לעשות לכם טאג 100 שאלות שאף אחד אף פעם לא ישאל. זה מין טאג כזה שבאמת אפשר, יש לי פה שאלות ואני הולך לענות עליהן לפי הסדר. יש פה 100 שאלות, אז בואו נתחיל. שאלה ראשונה, אתה ישן עם דלת סגורה, פתוחה או סגורה? אוקיי, אני ישן עם דלת סגורה כי אני אוהב את זה. שאלה שנייה, האם אתה לוקח בקבוקי שמפו ומרכך מהמלון? לא, אני לא עושה את זה, זה דבר ראשון. ולא הייתי כל כך הרבה, לא הייתי הרבה שנים בבתי מלון, אז אני לא עושה את זה בכלל. שאלה מספר 3, אתה ישן עם סדינים דחופים בפנים או בחוץ? אני לא יודע, נראה לי או בחוץ או בפנים, נעים לי גם ככה וגם ככה. שאלה מספר 4, האם אי פעם גנבת שלט רחוב? לא, לא גנבתי. שאלה מספר 5, האם אתה אוהב להשתמש באפליקציית פוסט אין נוטוס? אני לא שמעתי על האפליקציה הזאת, אבל לא. שאלה מספר 7, היית מעדיף להיות מותקף על ידי דוב גדול או להקת דבורים? הייתי מעדיף להיות מותקף על ידי להקת דבורים, זה יותר טוב מאשר דוב. שאלה מספר 8, יש לך נמשים? לא, אין לי נמשים. בכל מה שאתם רואים פה. שאלה מספר 9, אתה תמיד מחייך בתמונות? קודם כל, אני תמיד מחייך בתמונות, יש לי את החיוך הזה. ויש לי כל מיני חיוכים. שאלה מספר 10, מה הדבר שהכי מרגיז אותך? אוקיי, אז אני אגיד לכם מה הדבר שהכי מרגיז אותי. זה שצוחקים עליי בגלל מה שאני עושה או מה שאני מנסה לעשות, ואני רוצה להראות להם הצלחה וזה. אני אתן לכם גם טיפ עוד בסוף הסרטון ועוד המון דברים. שאלה מספר 11, האם אי פעם ספרת את הצעדים שלך תוך כדי הליכה? לא, אבל אולי אני אנסה את זה. אולי אני אגיד לכם עדכון. שאלה מספר 12, האם אי פעם השתנת ביער? לא, לא עשיתי את זה בחיים, לא. ושאלה מספר 13, ומה לגבי לעשות קקי ביער? לא, זה מגעיל אותי. אני עושה את זה עוד בשירותים נקיים. שאלה מספר 14, האם אתה אי פעם רקדת גם ללא מוזיקה מתנגנת? א', כן. אני סתם רוקד לי ואני עושה לי כוריאוגרפים של עצמי ומנסה באמת לנסות לעשות כמה שיותר תנועות. אני רוקד גם עם מוזיקה וגם בלי מוזיקה שהיא נפסקת. שאלה מספר 15, אתה לועס עטים ועפרונות? לא, אני לא עושה את זה. לא, מגעיל אותי. שאלה מספר 16, עם כמה אנשים שכבת כבר השבוע? אני אחזור עוד פעם על השאלה, עם כמה אנשים כבר שכבת השבוע? כן. לא עשיתי את זה ואני בחיים לא אעשה את זה, אז אל תצפו ממני לעשות את זה. שאלה מספר 17, מה גודל המיטה שלך? אוקיי, אני לא יודע, אבל זה מה שאתם רואים פה, יש פה עץ, יש פה מיטה טובה, אני לא יודע מה הגודל שלה. שאלה מספר 18, מה שיר השבוע שלך? אוקיי, יש לי כמה שירים, שירי השבוע שלי, אבל שיר השבוע שלי זה שיר מאוד מיוחד.
אני אשאר לכם קישור למטה לשמוע אותו, קוראים לו, זה של יובל דיין, עד שתחזור. זה שיר מאוד מאוד יפה וזה שיר השבוע שלי. שאלה מספר 19, האם זה בסדר שבנים לובשים ורוד? אוקיי, אני אגיד לכם, אני לא לובש ורוד, אבל לא נראה לי. שאלה מספר 20, שאלה מספר 20, האם אתה עדיין צופה בסרטים או בסדרות מצוירות? האמת שכן, אני צופה בארתור, כי זו סדרה שאני מאוד אוהב. שאלה מספר 21, מהו הסרט הכי גרוע שראית? נכון? מהו הסרט הכי גרוע שראיתי? ואני חושב שזה סרט בלי תרגום, סרט משעמם, שאתה יודע מה בא לך לעשות. אני אוריד טיפה את זה יורד עוד שנייה. יופי. מה בא לך לעשות, מה לא בא לך לעשות. הסרט הכי גרוע שראיתי בחיים שלי זה סרט באנגלית שאני ראיתי בקולנוע, אמיתי. לפני איזה שנה וחצי, לא, שנתיים ראיתי סרט. ראיתי סרט באנגלית, בלילה. שאלה מספר 22, איפה היית מחביא אוצר ביער? נכון? כן. איפה? אני אקרא לכם את השאלה, כי יש לי פה את הדפים ואני לא יכול לקרוא. איפה היית מחביא אוצר? אוקיי, אז הייתי דבר ראשון מחביא אותו ביער, כדי שהם יוכלו למצוא אותו ויהיה להם הרפתקה כזה מגניבה וכל זה. רעיון שלי. יער אבל קרוב לפה, יער לישראל, לא יער באמזונס וזה וכל זה. שאלה מספר 23, מה אתה שותה בארוחות ערב? אוקיי, אז אני שותה לפעמים מים ולפעמים אייסטי, שזה תה כזה עם בטעם אננס, בטעם טעם, בוא נגיד את זה, אני לא זוכר את הטעם שלו עכשיו, וזה מאוד טעים עם ארוחת ערב. אבל בעיקר מים אני שותה בארוחת ערב. שאלה מספר 24, במה אתה טובל נגס? אוקיי, אני לא יודע מה זה נגס דבר ראשון, אבל אם הייתי יודע, הייתי טובל את זה נגיד במשהו מתוק, שיעביר לי את החוויה המרה או משהו. שאלה מספר 25, מהו האוכל הכי אהוב עליך? פיצה. אני חולה על פיצה. מת על פיצה. אז פיצה. שאלה מספר 26, איזה סרט אתה יכול לצפות שוב ושוב ומבלי שימאס לך? כאילו שאתה תגיד די כבר. אני יכול לראות את המילים הטובות איזה כמה פעמים, אני יכול לראות סתם לדוגמה אני יכול לראות את העולם מצחיק, שזה גם סרט של שימי זרחין שיש אותו באינטרנט ביוטיוב. אני יכול לראות כל מיני סרטים ואני אומר להם די, נמאס לי, די, אני לא יכול יותר, די, נמאס לי וזהו. אבל בעיקר אני צופה בסרטים ישראלים וכל מיני. שאלה מספר 27 סליחה. שאלה מספר 27, מי הוא האדם האחרון שנשקת או נשק אותך? כמובן אמא שלי. בוא נעבור לשאלה. שאלה הבאה, האם אתה רוצה ילדים? כן, אני רוצה ילדים, אבל אני צעיר. אולי בעוד כמה שנים טובות. אבל עכשיו לא.
האם אי פעם דגמנת למגזין כלשהו? אוקיי. א', לא, וב', אם רואים את זה, אז בבקשה, אני רוצה לדגמן פעם אחת. מתי הייתה הפעם האחרונה שכתבת למישהו פתק על נייר? אוקיי, אני לא זוכר, אבל זה יכול להיות לפני המון זמן. לא זוכר מתי זה היה. האם אתה יכול להחליף שמן במכונית? אוקיי, לא, אבל אני יכול לנסות, שיהיה לי מכונית בעתיד שאני יותר גדול. קיבלת אי פעם דוח על נהיגה מופרזת? לא, לא קיבלתי, כי אין לי גם רישיון נהיגה, כי אני צעיר. נתקעת פעם בלי דלק? א', לא, ב', לא, אין לי אוטו. כמו שאמרתי בשאלה הקודמת, אני צעיר לאוטו, ואולי, לא יודע, בקיצור לא. איזה כריך אתה הכי אוהב? אוקיי, אני אוהב כריך עם חביתה ומרגרינה, זה ממש ממש טעים, למרות שזה טיפה משמין, אבל בסדר, אני בסדר עם זה. הדבר הכי טוב לאכול בבוקר? אוקיי, הדבר הכי טוב לאכול בבוקר זה חביתה, סלט ירקות, ביצה וגבינה. זה הדבר הכי טוב לאכול בבוקר. באיזה שעה בדרך כלל אתה הולך לישון? אוקיי, אם זה בימים שאני צריך ללכת לאן לא יודע, אני בסביבות 8-9 כזה, 10 אפילו. אתה עצלן? כן, אני עצלן, אבל אני מנסה כמה שפחות להיות עצלן, ולפחות אולי אני אצליח. מהו המזל הסיני שלך? אוקיי, אני לא יודע מהו המזל הסיני שלי, אבל אולי אני אבדוק. כמה שפות אתה יודע? אוקיי, אני יודע עברית, כמובן עברית מה שאני מדבר איתכם. אני יודע קצת אנגלית, ואני יודע קצת ערבית, כי אני לומד כרגע ערבית בבית הספר. יש לך מנוי למגזינים? לא, אין לי מנוי למגזינים, אבל אולי אני אעשה בעתיד או בקרוב. מה יותר טוב? לגו או לינקולן לוגו? לגו. לגו. אני אגיד את השאלה הזאת עוד פעם. מה יותר טוב? לגו או לינקולן לוגו? לגו הכי טוב. סליחה שאני אומר כי אני מתבלבל קצת, אז סליחה. האם אתה עקשן? כן, אני קצת עקשן, אבל אני מסתדר. מי יותר מצחיק? ג'יי לנו או לטרמן? אני לא מכיר את האנשים האלה, אבל אולי נראה את זה, אני לא יודע. שאלה זאת אני לא יודע, שאלה. האם אי פעם צפית באופרת סבון? א', כן. צפיתי ברמת אביב ג' שהיו את השידורים חוזרים לפני זה כמה שנים. לפני זה 7 שנים אני חושב, או 8 שנים. ומאוד נהניתי מהאופרת סבון הזאת. במיוחד יעל בר זוהר. יש לך פחד גבהים? כן, יש לי פחד גבהים. אתה שר באוטו? לא, אני לא שר באוטו. אתה שר במקלחת? כן, אני שר במקלחת. ואני חייב להגיד לכם שזה מאוד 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 כיף לשיר במקלחת, ככה לרענן ולהתקלח ולשיר, ומאוד כיף. אתה רוקד באוטו? לא, אני לא רוקד באוטו. השתמשת פעם באקדח? לא, אני לא זוכר. אולי לפורים, באקדח המזויף הזה שמוכרים ב2 שקל עם הקפצונים. אבל אולי, אני לא זוכר, זה היה לפני זה כמה שנים. לא זוכר מתי.
מתי הייתה הפעם האחרונה שהצטלמת דיוקן אצל צלם מקצועי? אוקיי, לא הצטלמתי דיוקן אצל צלם מקצועי, אבל אולי אני אצטלם אצל צלם מקצועי, מי יודע. אתה חושב שמחזות זמר... האם אתה חושב שמחזות זמר זה נדוש? לא, אני לא חושב שזה נדוש. זה לא נדוש, מבחינתי זה לא נדוש. האם קריסמס מלחיץ? אף פעם לא חגגתי קריסמס, אבל אני חושב שכן. או שכן או שלא, לא יודע. אכלת פעם פירושקי? לא, אבל אני אשמח לנסות את הפירושקי. פאי פירות אהוב? אין לי פאי פירות כל כך אהוב, אבל אולי אני אנסה לטעום אחד ואני... לא יודע, אין לי פאי אהוב כל כך. במה רצית לעסוק בעתיד שהיית קטן? אוקיי, רציתי לעסוק בתחום המשחק כשהייתי צעיר פחות, עכשיו אני גם צעיר, אבל זה קרה לפני איזה 5 שנים, 6 שנים, שאני פתאום רוצה להיכנס לתחום המשחק וללמוד משחק ולהיות שחקן, וגם אני פתחתי ערוץ יוטיוב, אחד מהם זה ערוץ יוטיוב הזה, והחלום שלי זה באמת להיות שחקן ויוטיובר מצליח, ואולי בזכותכם יוטיובר אני כן אהיה, ושחקן אני אנסה להיות בעצמי. אתה מאמין ברוחות? לא, אני לא מאמין ברוחות. אי פעם חשת דז'ה וו? אולי, אני לא יודע. אולי, נראה לי. אתה לוקח ויטמינים באופן קבוע? פעם לקחתי, האמת, אבל היום לא. פעם, לפני זה 5-6 שנים. אתה לובש כפכפים? לפעמים כן ולפעמים לא. אולי, לפעמים. אתה משתמש בחלוק למקלחת? יש לי חלוק, אבל פעם אני משתמש בו ולא משתמש בו. יום כן, יום לא. או שאני יש לי חלוק, אבל אני לא משתמש בו, אני משתמש עם הגבת. וגם אולי עם חלוק, אני לא יודע. מה אתה לובש שאתה הולך לישון? את הבגדים שאני התקלחתי, כאילו שהתחלפתי, אני הולך לישון איתם, ובבוקר אני מחליט בגדים חדשים. הופעה ראשונה שהלכת אליה? האמת שהלכתי להופעה של אביב גפן בחיפה, אבל זו ההופעה היחידה שהייתי אצלה. שופרסל או מגבול? אוקיי, אני חושב ששופרסל, כי לא, מגבול. לא, או שופרסל או מגבול, אני לא יודע. אני חושב ששופרסל. נייק או אדידס? אדידס כמובן. יש לי גם תיק של אדידס. צ'יטוס או דוריטוס? דוריטוס. בוטנים או גרעיני חמניות? בוטנים. שמעת פעם על הקבוצה טרס BN? לא שמעתי על הקבוצה הזאת, אבל אולי אני אשמח לשמוע. האם אי פעם לקחת שיעורי ריקוד? לא לקחתי, אבל כירוגרפים, מורים לריקוד, אם אתם רואים את הסרטון הזה, תזמינו אותי אליכם. יש לך תמונה בראש מה יהיה המקצוע של בת זוגתך בעתיד? נראה לי או רופאה או מורה. כאילו מחנכת. אתה יכול לקפל את הלשון? לא, אני לא יכול. אי פעם זכית בתחרותיות? לא זכיתי, אף פעם לא זכיתי.
אי פעם בכית בגלל שהיית שמח, ממש שמח. אני אגיד עוד פעם את השאלה הזאת. אי פעם בכית בגלל שהיית ממש שמח. א', כן, כי היה לי, תנו לי הודעות ממש מרגשות שהתקבלתי לכל מיני דברים. לחוגים ליד הבית שלי, לא לדברים. יש לך איזה אלבום הקלטות? לא, אבל אני אקליט. יש לך פטיפון? לא, אין לי פטיפון. אתה מבעיר קטורת? לא, אני לא מבעיר קטורת. היית מאוהב? כן, הייתי מאוהב, אבל לא, סתם לא, אני לא הייתי מאוהב. מי היית רוצה לראות בהופעה? הייתי רוצה לראות כמה זמרים שאני אוהב, כמו בוסקילה ונסרין וכל מיני זמרים שאני אוהב, שיעשו ככה מופע משותף, פרטסי, כל מיני דברים כאלה. ואני הראשון שיקנה כרטיס. מתי הייתה ההופעה האחרונה שראית? לא ראיתי ההופעה האחרונה. אולי ההופעה האחרונה זה היה של אביב גפן. תחם או תקר? אני אוהב גם את זה וגם את זה. אני נבחר את שניהם. סתם לא. תחם אני חושב. אולי. תה או קפה? תה כמובן. תה זה תה עם סוכר וכל זה. דבש תה. וגם בריא. סתם לא. סוכר או סוכרזית? סוכר. אתה יודע לשחות? קצת, כן, אבל אני לומד לשחות. אני טיפה יודע, אבל אני לומד לשחות. אתה יכול לעצור את הנשימה בלי להחזיק את האף? לא. האם אתה מטופל? לא. אולי, אני לא יודע. די-ג'יי או להקה לחתונה? די-ג'יי. יש לי אחלה די-ג'יי. זכית אי פעם בתחרות כלשהי? לא זכיתי. אבל לכו תדעו. עשית ניתוח פלסטי? לא עשיתי ניתוח פלסטי. מה יותר עדיף? זיתים שחורים או ירוקים? ירוקים. ירוק יותר טעים. ירוקים יותר טעימים. שחורים. אתה יודע לסרוג? לא, אני לא יודע לסרוג. החדר הטוב ביותר עבור אח. חדר גדול, נראה לי. במקלט, שאם יקרה איזה משהו, חס וחלילה. או משהו. חדר יפה כזה, כמו שלי, או חדר עוד יותר גדול. אז... אתה רוצה להתחתן? כן, אני רוצה להתחתן. אם התחתנת, כמה זמן? לא יודע, אבל אולי בעתיד ענית. לא יודע. ומי היה הקראש שלך בתיכון? לא יודע. אין לי מושג. אתה בוחר ומשתולל עד שאתה מוצא את הדרך שלך? לא. לא, אבל... לא. יש לך ילדים? לא, אין לי ילדים. אתה רוצה ילדים? כן, אני רוצה ילדים. מה הצבע האהוב עליך? ירוק. אתה מתגעגע למישהו כרגע? כן, אני מתגעגע. את מי אתה הולך לתייג כדי שיעשה את הטאג הזה? אוקיי, אני הולך לתייג את אלין כהן. אני הולך לתייג ככה, את אלין כהן, ליאת מקלר,
ליאון שנדרובסקי לעשות את האתגר הזה, ואני מאחל לכם בהצלחה. עד כאן תג 100 שאלות שאף אחד בחיים אבל אף פעם לא שאל.